גיימינג במציאות מדומה מאז ומתמיד היה חלום עבורי. בתור גיימר ותיק ששיחק מאות משחקים בחייו והיה שם כשכל סיפור הגיימינג הזה רק התחיל, קשה שלא להרגיש לפעמים שכבר היית הכל. הקפיצות הגרפיות בין דור לדור כבר לא מרגשות ומרשימות אותי כמו בעבר. כשקונסולות ה8 ביט של נינטנדו וסגה פרצו לחיי אי שם בסוף שנות ה-80, נחשפתי לעולמות קסומים כמו אלו במריו ובוונדר בוי, בהם מנגינות אדירות, עיצובי שלבים ואויבים מעוררי השראה, ודמות אחת חביבה במרכז הפריים שמחכה שאגיד לה מה לעשות בעזרת השלט הקטן והצבעוני שאני אוחז בידיי. את התחושה הזאת לעולם לא אשכח. בסופר נינטנדו גיליתי שמשחקים יכולים לספר סיפורים יותר מורכבים ולא פחות מרגשים מכל מה שראיתי בקולנוע, ומשחקים כמו טריולוגיית דונקי קונג קאנטרי הדהימו אותי עם עיצובים וסאונדטרקים שאוהב כנראה עד סוף חיי. בפעם הראשונה ששיחקתי במשחק תלת-ממדי, מריו 64, הלסת שלי פשוט נשמטה. לא האמנתי למראה עיניי, אני רץ וקופץ עם דמות בעולם תלת-ממדי לחלוטין. פיצוץ מוח מכל טוב. כמה שנים אחר כך שיחקתי בגירס אוף וור באקסבוקס המחובר לטלוויזיה עם כבל HDMI, ונדהמתי לגלות כמה פרטים וחדות הרזולוציה החדשה מאפשרת. ומאז מסכי הטלוויזיה השתפרו, הקונסולות התחזקו וקיבלנו מגוון פיצ'רים חשובים כמו אונליין מולטיפלייר, אפשרויות נגישות ומצבי איכות ותמונה משתנים, והמשחקים עצמם טובים מאי פעם. אבל תחושת הפלא ההיא כשחוויתי משהו מהפכני בפעם הראשונה לא חזרה. עד עכשיו. כששמתי את קסדת המציאות המדומה של הפלייסטיישן 5 והפעלתי את Horizon Call of the Mountain, תחושת הפליאה שחשבתי שכבר לא אחווה מחדש חזרה ובגדול. אני מביט סביבי ורואה את העולם היפהפה של הורייזון לא דרך מסך טלוויזיה אלא מכל צדדיי. באותו רגע הרגשתי שהחלום התגשם. אני בתוך עולם של משחק, רואה במו עיניי את מה שהדמות הראשית רואה, וחברים, זה שונה שנות אור מלשחק את אותו משחק, אפילו באיכות הרבה יותר גבוהה בטלוויזיה. אבל, ולצערי, יש אבל גדול וכואב. טכנולוגיית ה-VR, גם אחרי עשור של שיפורים וקפיצות אדירות, עדיין לא מתאימה לכולם. ה-PSVR 2 היא לא קסדת ה-VR הראשונה שניסיתי. לפני מספר שנים כשיצא ה-PSVR הראשון, אני הייתי בין הראשונים בתור לרכישת הטכנולוגיה החדשה. חזרתי הביתה מרוגש כשבידיי מספר משחקים כמו Resident Evil 7, Skyrim ופלייסטיישן וורלדס, חיברתי את הקסדה וצללתי בהתלהבות לתוך עולם חדש ומרגש. שעה לאחר מכן הורדתי את הקסדה וכמעט זרקתי אותה לפח. בדקות הראשונות ששיחקתי בסקיירים, נדהמתי מכמה המשחק הישן והמוכר מרגיש חדש ומלהיב במציאות מדומה. אך תוך כדי העלייה במדרגות במבנה כלשהו במהלך המשימה הראשונה, תקפה אותי סחרחורת נוראית. המשכתי לשחק במחשבה שזה משהו רגעי, אך תחושת הבחילה החריפה עד לרמה שהרגשתי שאני יותר סובל מנהנה, ועצרתי את המשחק. כעבור מספר ימים עזרתי אומץ וניסיתי שוב, הפעם עם מספר הגדרות כמו תזוזה בטלפורט במקום תזוזה חלקה ופניית מצלמה בקפיצות של 90 מעלות, מה שאפשר לי לשחק קצת יותר בנוחות, אבל כעבור זמן קצר הבחילות חזרו ובגדול. משחקים פשוטים יותר לא גרמו לי לחוסר נוחות, אבל בכנות לא לשמם קניתי את הקסדה. אפילו במהלך לייב פה בגיימי ניסיתי לשחק ב-Resident Evil 7 VR עם הגדרות שונות שאמורות להגן מפני הסחרור, והתוצאה הייתה לייב קצר ובחילה שנמשכה גם ליום שאחרי. מאז אותו יום לא נגעתי בקסדה, ובפעם הראשונה בחיי התחרטתי על רכישה של מוצר שכל כך רציתי. ויותר מהכל, התבאסתי מאוד מהמחשבה ש-VR לעולם לא יהיה בשבילי. במהלך השנים שמעתי על קסדות חדשות כמו הקווסט, שאנשים נשבעו לי שלא גורמות לבחילות. ולפני כמה ימים כשקיבלתי מאישפר את קסדת ה-PSVR 2 לסקירה, ניגשתי אליה בחשש, אבל גם בתקווה שהפעם אוכל ליהנות מהטכנולוגיה המהפכנית בצורה מלאה. מהרגע הראשון ידעתי שמדובר במוצר מוצלח בהפרש. הקסדה דורשת חיבור של כבל אחד שהולך ישירות לפלייסטיישן במקום הבלגן המסיבי שהיה בגרסה הקודמת, היא קלה יותר ובאה עם שני שלטים משובחים ביותר. ההתקנה הייתה קלה וזריזה, ותוך מספר דקות יצאתי להרפתקה הראשונה שלי ב-Horizon Call of the Mountain. למרות שהחדות רחוקה מזאת שמציעה הטלוויזיה, ידעתי שזה זה.
תחושת הפליאה המוחלטת שלא חוויתי כל כך הרבה זמן ותהיתי אם עוד אי פעם מרגיש, חזרה. כל פעולה בסיסית ומוכרת ממשחקים הרגישה חדשה ומרגשת. טיפוס על צוק דרש ממני לחפש בקפידה היכן קורת העץ הקרובה בה אוכל להאחז, ומצאתי את עצמי אוחז בקונטרולרים בחוזקה שמא תשתחרר האחיזה ואפול לתהום האדיר שמתחתיי. הופתעתי כמה שונה מרגישה פעולה טיפוסית כמו הרמה וזריקת חפצים שוליים בסביבה. פתאום הכל מרגיש כל כך מוחשי. המשחק עצמו לא מתקרב לגיימפליי המעניין והמגוון של Horizon Forbidden West, אבל הוא לא באמת צריך להתחרות בו. מדובר בחוויה שונה, פיזית יותר, שבמקרה מתרחשת בעולם היפהפה של Horizon. והחלק הכי טוב, שאחרי יותר משעה של משחק, לא הרגשתי שום בחילה. המחשבה שאולי הפעם אוכל סוף סוף ליהנות מהטכנולוגיה, שמחה אותי מאוד. למחרת, הפעלתי את Resident Evil Village VR, ולצערי, החוויה הזאת עברה הרבה פחות חלק. גם פה נדהמתי מכמה התחושות שונות ועוצמתיות יותר. הסתובבות ביער החשוך מפתיחת המשחק, שבגרסה הרגילה שלו הרגישה כמו הליכה סטנדרטית במקום חשוך, הפכה ב-VR לחוויה מלחיצה בהפרש. ואני אומר את זה לחלוטין לחיוב. כל רעש רקע במשחק גרם לי להסתכל לכל הצדדים כמו דמות חרדתית בסרט אימה, ולבדוק שאף אחד לא עומד לקפוץ עליי, וזה למרות שכבר סיימתי את המשחק הזה בעבר. אבל כנראה שחושך במשחקי VR גורם למאמץ מוגבר על האישונים ותורם לתחושת האי-סינכרון בין המוח לגוף, ותוך זמן קצר, לצערי, אז חרחורות הגיעו. וזה היה כל כך מבאס כי באמת לא רציתי להפסיק לשחק. אפילו בטוטוריאל היה סופר מגניב לשלוף אקדח, למלא מחסנית ולשחרר כדור לעבר מטרה במטווח. אחרי שעתיים הפסקה ניסיתי שוב, והפעם מצאתי אופציה קריטית ויחסית חבויה, טאנלינג. בעזרתה יכלתי להמשיך לשחק. אני ממליץ בחום לכל מי שחווה בחילות להדליק את האופציה הזאת לפני כל דבר אחר. מצב הטאנלינג או הווינייט, תלוי במשחק, משחיר את שולי המסך בזמן תנועה, ובכך מצמצם את טווח הראייה שלנו, ומפחית סיכויים לבלבל את הגוף ולגרום לנו להרגיש שאנחנו על קרוסלה. מצב דומה קיים גם בהורייזן ובהרבה משחקים אחרים, וזה עוזר בהחלט. מספר משחקים שבדקתי הציעו מצבי נוחות שונים בהתאם לעוצמת הרגישות למושן סיקנס, כך שמי שלא רגיל למציאות מדומה יכול להתחיל במצב נוחות, בו שולי המסך ישחרו וסיבובי המצלמה לא יהיו חלקים אלא יוצגו בקפיצות של 15 עד 90 מעלות. גם אם זה פוגע בתנועות המצלמה החלקות אליהן אנחנו רגילים ממשחקים, זה עדיף בהפרש על סחרחורת שתגרום לנו להפסיק לשחק, ובהמשך, אם וכשתתרגלו, תוכלו לעבור למצבים מתקדמים. המשחקיות ב-VR מאוד שונה ממה שאנחנו רגילים. בלי קשר לעובדה שאנחנו בתוך עולם המשחק. בין אם תבחרו לשחק במצב עמידה, שזה למתקדמים, או במצב ישיבה, המשחקים נבנו סביב שימוש בידיים ועקיבה אחרי הראש והאישונים שלנו, אז מדובר בחוויה הרבה יותר אקטיבית, וזה תלוי בכם אם זה לחיוב או לשלילה. אם הגיבור זוחל על הרצפה, אתם תראו אותה בגובה העיניים ותרגישו את הלכלוך. טיפוס ידרוש לשלוח כל יד בנפרד למציאת נקודת אחיזה, ושליפת נשק או תחמושת לא תעשה בלחיצת כפתור זריזה, אלא תדרוש מאיתנו להושיט יד מעבר לכתף ולתפוס את הנשק כאילו באמת חגור לנו לגוף. זה מגניב בטירוף, אבל מתחיל לעייף בשלב מסוים. כך שאם אתם במצב רוח לשחק בכיף, בלי למזמז את עצמכם כל רגע בניסיון למצוא איפה נמצאת התחמושת, עדיף להשאיר את קסדת ה-PSVR בצד. אחד הדברים המעצבנים במשקף, וזה גם קרה לי בדגם הקודם, הוא שרק בזווית מאוד ספציפית נוכל לראות הכל חד וברור. ניתן לחזק ולמקם את הקסדה על ראשנו בעזרת מתגים הממוקמים בחזית ובחלק האחורי. אך אני אישית לא הצלחתי למצוא את הסוויט ספוט שיאפשר לי ללבוש את הקסדה בנוחות ולראות ברור במשך זמן ממושך. מסיבה לא ברורה, אין ספוג מרכך באזור האף, והפלסטיק הקשיח ממנו בנוי ה-PSVR 2 הרבה פעמים מכאיב באזור. ייתכן והצורך להדק טוב את המסכה הכרחי בכל חומרת VR בשוק, אבל במקרה הזה, בכל כמה דקות, נאלצתי לסדר מחדש את הקסדה, כי שדה הראייה חזר להיות מטושטש. עדיין הרבה יותר טוב מהמיליון כבלים ב-PSVR 1, אבל שווה לקחת בחשבון. בתחתית המשקף קיימים שני כפתורים, לחצן הכיבוי הדלקה ולחצן נוסף שמאפשר לנו לראות את הסביבה שלנו מבלי להוריד את הקסדה, רק משום מה בשחור לבן. אופציה חשובה שמאפשרת לנו להציץ חזרה למציאות ולוודא בזריזות שאף אחד לא מנסה לתקשר איתנו.
כל זאת, האם שווה לכם לקנות PSVR 2? שאלת $1,000,000, או יותר נכון, על לפחות $550. עלות המוצר בארץ נעה בין 2,650 ל-2,900 שקל, ובשונה מקסדות VR אחרות כמו הקווסט, הוא לא פועל לבד, אלא רק בחיבור לפלייסטיישן 5, כך שבין אם יש לכם את הקונסולה או לא, מדובר בהשקעה כספית משמעותית. למרות שה-PSVR או האביזר של הפלייסטיישן 5 זו בפועל סוג של קונסולה חדשה, כך שספריית המשחקים שלה עדיין בחיתוליה, ולמרבה הצער, משחקי הדור הראשון של הפלייסטיישן VR לא פועלים עם הדור החדש. מה שכן, סוני ממוקדת כרגע בפיתוח והבאת משחקי VR רבים נוספים, וכבר עכשיו מוצאים בחנות פלייסטיישן עשרות משחקים, ביניהם סדרות גדולות כמו סטאר וורס, גרנד טוריזמו והורייזן, לצד משחקים מקוריים שפותחו במיוחד סביב הקסדה של סוני, כך שגם למאמצים המוקדמים של ה-PSVR 2 לא יהיה חסר מה לשחק השנה. לסיכום, טכנולוגיית המציאות המדומה היא לא פחות ממהפכנית בגיימינג. ומה שאתם חייבים לעצמכם, לפחות לנסות. משקף ה-PSVR 2 אומנם מציע רזולוציה גבוהה יותר מבשאר הקסדות האחרות כרגע בשוק, אך חשוב לקחת בחשבון שהוא פועל רק אם יש לכם פלייסטיישן 5. לשחק משחק ב-VR זו חוויה שונה מכל מה שהכרתם. אינטראקציות פשוטות ומוכרות במשחקים, כמו הרמת חפץ מהרצפה, מקבלות משמעות אחרת לחלוטין כשאתם מרגישים כאילו אתם ממש מחזיקים אותו בכף ידכם. תחושת הגובה והוורטיגו כשאתם מתנדדים מעל תהום אדיר, או הפחד מכל רשרוש עלה ביער חשוך, עוצמתיות בהפרש מאלו שנקבל כשאנחנו משחקים בצג הטלוויזיה. מעבר לטכנולוגיה, אין כרגע וכנראה לא יהיו בקרוב משחקים ברמה של אלדן רינג, רגנרוק, פורבידן ווסט וכו', אבל גם קשה להשוות ביניהם, כי השליטה ב-VR דורשת סגנון משחקים שתפור במיוחד בשבילה. הדגש הוא יותר על החוויה והאווירה ופחות על המשחקיות. משחקי VR דורשים הרבה יותר סבלנות, מודעות ובעיקר מרחב תנועה, כך שהרבה פחות נוח פשוט להתחיל לשחק, וצריך להיות במצב רוח ובנסיבות שמאפשרות את זה. הבעיה הכי גדולה מבחינתי, כפי שבטח הבנתם, היא עניין המושן סיקנס. אולי אתם לא רגישים בכלל, ותוכלו ישר לשחק שעות רצופות בלי להפעיל את הגדרות הנוחות, אבל אני ממליץ לכם למצוא דרך לבדוק את המוצר בעצמכם לפני שאתם רוכשים, כדי שלא יקרה לכם מה שקרה לי עם הפלייסטיישן VR הראשון. אופציות הנוחות עוזרות, ואני ממליץ בחום לעבור על כל ההגדרות של משחק לפני שאתם מתחילים בסשן אינטנסיבי. ותדחפו לפה כמה מסטיקים, זה גם עוזר. אני בינתיים ממשיך לשחק במקטעים קצרים, בתקווה להתרגל למשקף ולהגיע למצב שאוכל לשחק במשחקים הגדולים כמה זמן שארצה בנוחות מרבית. מבטיח לעדכן אתכם איך זה הולך. ובין לבין, אוכל תמיד ליהנות ממצב הקולנוע שיאפשר לי לשחק משחקים רגילים על מסך וירטואלי ענק. מבחינתי, עתיד הגיימינג כמעט הגיע. רק שכמו כל טכנולוגיה מהפכנית, גם הוא דורש הסתגלות. זה מה שחשבתי על הדור השני של הפלייסטיישן VR. תודה לאישבר ששלחו לי סט לסקירה. ומה איתכם חברים? עומדים לקנות PSVR 2? יש לכם כבר? שתפו מה אתם חושבים בתגובות. לייק לסרטון אם אהבתם, סבו דרוגה אם אתם חדשים, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים.